היי חברים, כאן מרשיבולת בעוד סרטון. השם מרשיבולת, זו שאלה מאוד מאוד נפוצה. עדיין לא עניתי עליה, זה משהו שאני שומר בינתיים לעצמי. יכול להיות שאני אגלה, יכול להיות שלא. אני הייתי גיימר מגיל מאוד מאוד צעיר, שיחקתי תמיד משחקי מחשב, ואז אמרתי, אולי אני אעשה קצת סרטונים על משחקי מחשב, ומשם נולד כל העניין הזה של מרשיבולת. וזה היה בעצם הפעם ראשונה שהראיתי מי זה הפנים מאחורי מרשיבולת. 120 הרץ זה משהו שהוא סופר חשוב בטלפונים ובכללי במסרי גיימינג. זה גורם למשחק להיראות הרבה יותר חלק, וזה גם נותן לנו יתרון אם אנחנו ב-120 הרץ והאויב לא, אני יכול לראות אותו לפני שהוא רואה אותי. בלאקס. יש לך.